השבת, בעזרת השם, מסיימים ספר במדבר. פרשיות מטות מסעי. נוסף לזה, השבת גם כן שבת וראש חודש. ראש חודש אב, מי שנכנס אב, ממעטין בשמחה. תמיד נראה הפרשיות של מטות ומסעי יוצאים לנו בתוך הימים של בין המצרים, לעולם. פנחס, ראינו כבר בשיעור הקודם, לפעמים יוצא, לפעמים לא יוצא. אבל מטות מסעי, לעולם זה יוצא בתוך ימי בין המצרים. ולימדו אותנו רבותינו שיש קשר בין ענייני הזמן לפרשיות שקורים באותו שבוע. יש קשר בין האבלות שעם ישראל מתאבל על חורבן שני בתי המקדש, בית ראשון ובית שני, לבין הפרשיות האלה שאנחנו קוראים מטות ומסעי. פרשת מטות, על מה מדברת? פרשת מטות מדברת על העניינים של קדושת הפה. איש כי ידור נדר או אישה בשבועה לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו. אל תחלל את הדברים שלך. מוצא שפתיך תשמור ועשית. נדרת, נשבעת, כל שכן לא לעשות את הדיבור חולין בלשון הרע, ברכילות, בדבר כללה וכדומה. פרשת מטות מדברת על העניין של קדושת פה. פרשת מסעי, הפרשה השנייה, על מה מדברת? על רוצח בשגגה וערי מקלט. רמז לחורבן בית ראשון ולחורבן בית שני. מה הכוונה? הגמרא במסכת יומא, דף ט' עמוד ב', הגמרא כותבת, בית ראשון למה נחרב? בעוון עבודה זרה גילו עריות שפיכות דמים. בית שני, תורה היה, מצוות היו, מעשים טובים היו. למה נחרב בית המקדש? בעוון שנאת חינם. אומר החפץ חיים, השורש של שנאת חינם מהו? לשון הרע. בא מישהו, אומר לחבר שלו, שמעת, פלוני אמר עליך כך וכך, ישר שהוא שומע את זה, ישר הוא מתרתח, ישר הוא כועס. אולי הוא לא העביר לך את זה בצליל הנכון שהוא אמר, אולי הוא הוציא דברים מהקשרה, אולי הוא לא אמר לך את זה בדיוק באותו עניין שהוא אמר את זה שמה, ואז זה לא היה נשמע רע, עכשיו זה כן נשמע רע. מרח חפץ חיים, השורש של שנאת חינם זה העניין של לשון הרע. זה היה בית שני. תורה היה, מצוות היו, אבל היו שונאים אחד את השני. והגמרא שואלת, שאלו את רבי אליעזר, מה חמור יותר? עבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים, או שנאת חינם? אומר להם רבי אליעזר, מה הקושיה בכלל? תנו עיניכם במה? תנו עיניכם בבירה. תסתכלו על הבירה, תסתכלו על בית המקדש. בית ראשון כמה זמן עמד על תילו? 410 שנים. נחרב אחרי 70 שנה קם הבית השני. בית שני עמד על תילו כמה זמן? 420. כמה זמן עד עכשיו? 1953 שנה. איך הסימן? אנחנו נמצאים 2021 לספירת הנוצרים, נכון? 2021 לספירת הנוצרים. תוציא חיים מהנוצרים, 2021 פחות 68, 1953 שנה לחורבן. ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, ויתר על גילוי עריות, ויתר על שפיכות דמים, על שנאת חינם הוא לא ויתר. הנה אתה רואה שעדיין אנחנו בגלות, כל ליל תשעה באב יושבים על הרצפה, ושוב פעם בליל זה יבכיון, וילילו בניי, ושוב פעם מקוננים, ושוב פעם אומרים השנה כך וכך שנים לחורבן. זה החורבן של, זה הסיבות של חורבן שני בתי המקדש. אם ככה, פרשת מטות שמדברת על העניין של הפה מרמזת לנו על חורבן בית שני. בית שני אמרנו שורש החטא שלו מה היה? לשון הרע. לשון הרע מוליד שנאת חינם. הנה פרשת מטות מדברת איתך על מה? על העניין של הלשון. אל תחלל את הדיבור שלך, אל תדבר לשון הרע, אל תשווה, אל תקלל בן אדם לחברו, אל תתקוף, אל תבייש. בית שני נחרב בעוון זה, זה פרשת מטות. בית ראשון נחרב לנו בעוון מה? עבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים. אומר הרמב״ם, החמור שבכולם, מעבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים, מה חמור מכולם? רציחה הכי חמור. בא הנביא ישעיה ומוכיח את עם ישראל, מה הוא אומר להם? ידיכם דמים מלאו, הוכיח אותם על העניין של הרציחה. הנה זה פרשת מטות, פרשת מסעי. פרשת מסעי על מה מדברת איתך? על העניין של רוצח ועיר מקלט. מטות כנגד בית שני. מסעי כנגד מה? כנגד בית ראשון. והקדים לנו את פרשת מטות למסעי,
למה הקדים את פרשת מטות למסעי? הרי מטות זה מרמז על בית שני. מסעי על בית ראשון, היה צריך להיות הפוך. מסעי מטות. ללמדך שאם אנחנו רוצים לזכות לבניין בית המקדש, אם אנחנו רוצים לזכות לבניין בית המקדש השלישי, אנחנו חייבים קודם כל לתקן את מה? את העניין של פרשת מטות, העניין של קדושת פה. רוצים לזכות לבית שלישי? חייבים לתקן את העניין. לא מספיק שאנחנו לא מברכים שהחיינו, ולא שומעים שירים, ולא אוכלים בשר, ולא שותים יין. זה טוב מאוד. ככה צריך לנהוג לפי ההלכה, אבל זה לא מספיק. רוצים, בעזרת השם ייבנה לנו השנה בית המקדש השלישי, חייבים לתקן את מה? את העניין של קדושת הפה, שזה בעצם השורש של חורבן בית שני. והשבת, כמו שאמרנו גם כן, ראש חודש אב. מי שנכנס אב, ממעטין בשמחה. חודש אב, היו בו צרות גדולות לישראל. נחרב בית ראשון, נחרב בית שני. לא סתם שתיהם יצאו בתשעה באב. הרי בית ראשון, אמרנו, נחרב אחרי 410 שנים, נכון? אחרי 410 שנים שעמד על תילו נחרב. 70 שנה לא היה בית המקדש. נבנה אחרי זה בית שני ועמד 420 שנה. זאת אומרת, מחורבן בית ראשון עד חורבן בית שני, כמה שנים עברו? 490 שנה, נכון? 490, 420 ועוד 70, 490 שנה. אחרי 500 שנה נחרב בית המקדש השני, בדיוק באותו היום שנחרב בית המקדש הראשון. בדיוק באותו היום, לא יום לפני, לא יום אחרי, לא חודש לפני, לא חודש אחרי, אתה רואה שיום תשעה באב הוא יום אבל לאומי. וכבר כותב הזוהר הקדוש, למה בחודש אב היה לנו את החורבן? כי הרי ידוע שיעקב ועשיו חילקו ביניהם את החודשים. יעקב לקח איזה חודשים? ניסן, אייר, סיוון. עשיו מה לקח? תמוז ואב. לכן חודש הגאולה זה בחודש ניסן. למה? זה בשליטה של יעקב. חודש הגלות מתי הוא? בחודש אב. אם חודש הגלות הוא בחודש אב, כי החודש הזה הוא בשליטה של עשיו. רק מה שצריך להבין, למה החודש הזה נקרא בשם אב? אבא. אתה יכול לקרוא לאדם בשם אבא רק אם יש לו בן או בת, נכון? אדם נשוי 20 שנה, אין לו לא בן ולא בת, אתה לא יכול לקרוא לו אבא. אתה יכול לקרוא לו דוד, אתה יכול לקרוא לו אח, חתן, גיס, הכל נכון. אבל אבא אתה לא יכול לקרוא לו. למה? אם הוא נשוי 20 שנה ואין לו ילדים, הוא לא אבא. אם הוא נשוי 9 חודשים ויש לו בן או בת, הוא נקרא אבא. כמו שאומרת לנו הגמרא במסכת בבא קמא, דף ב' עמוד א', ארבעה אבות נזיקין, אומרת הגמרא, אבות מכלל דעיקה תולדות. אם אבא, יש לו גם כן תולדה. חודש אב הוא נקרא בשם אב. מי התולדה של חודש אב? אומר הבן ישחי, חודש אב הוא נקרא אב, עכשיו הוא נקרא בשם אב. למה? כי לעתיד לבוא, בעזרת השם, החודש הזה יהפך למה? יהפך להיות אב לכל החודשים כולם. כיוון שירא לנו בחודש אב כל כך הרבה רעות רבות וצרות, נחרב הבית הראשון ונחרב הבית השני, ונגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ, וגם כן מה, נחרשה העיר ונלכדה ביתר. ומי שרואה במלבים, סליחה, באברבנאל, להקדמה לספר מלכים, כותב שם אברבנאל שביום תשעה באב גירוש ספרד לפני 530 שנה בערך, בשנת רשנון ב' מזרי ישראל, הגלו מהבתים שלהם, הגויים בספרד הגלו מהבתים שלהם 300,000 איש, פיזרו אותם לכל העולם. מתי היה? באיזה תאריך זה היה? תשעה באב. מלחמת העולם הראשונה, תף רשע עין דלת, מתי התחילה? גם כן ביום תשעה באב. אז אתה רואה שיום תשעה באב יש בו כל כך הרבה רעות רבות וצרות. כיוון שבחודש אב כל כך הרבה עם ישראל סבל, אז אנחנו אומרים במזמור יושב בסתר עליון כל מוצאי שבת, שמחנו כימות עין איתנו. כיוון שבחודש אב היה לעם ישראל כל כך הרבה סבל וכל כך הרבה צרות, מוכרח שחודש אב יתהפך לעם ישראל למה? לימים טובים. כל חודש אב יהיה בעזרת השם אב לכל החודשים כולם. אז לפי שעה חודש אב עכשיו נקרא חודש הגלות, לעתיד לבוא חודש אב מה יהיה? החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ואם יבוא כל אחד ששומע את הדברים עכשיו וישאל שאלה, איך יכול להיות שחודש אב יהפך להיות ראש לכל החודשים? הרי יש לנו פסוק מפורש בתורה, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. על איזה חודש זה נאמר? ניסן. אז איך פתאום חודש אב יהפך להיות ראש לכל החודשים כולם?
אז תראו, חודש אב הוא חודש הגלות, נכון? חודש ניסן הוא חודש הגאולה. אבל בעזרת השם בחודש אב יהיה גאולה יותר גדולה ממה שהיה לעם ישראל בחודש ניסן. מה הכוונה? תראו, זה נקרא בשם כוס, נכון? נקרא בשם כוס. קחו את הכוס של הערק הקטנה, איך היא נקראת? כוסית. כוס, כוסית. כל דבר קטן, השם שלו נגזר מדבר גדול, נכון? כוס גדול, כוסית קטנה. הלאה, תיקח עוד. יש לך עץ גדול, הוא נקרא בשם עץ. עץ קטן, איך נקרא? עציץ. נגזר מהשם של הגדול. לכן על זה הדרך. קדוש ברוך הוא, הקל, הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון. זה השם של הקדוש ברוך הוא. הגויים עובדים את הפסל הקטן. איך נקרא הפסל? אליל. אל, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אליל. יש לך גל שהוא גדול, יש לך גלגל שהוא קטן, וכן על זה הדרך. כל דבר קטן, השם שלו נגזר מהשם הגדול. עכשיו תראו, חודש אב הוא נקרא בשם אב. חודש ניסן, מה הכינוי של חודש ניסן? מה הכינוי של חודש ניסן? היום אתם יוצאים בחודש האביב. מה זה אביב? יש לך אב גדול ויש לך אביב קטן. חודש ניסן זה אביב. חודש ניסן זה אביב, זה גאולה קטנה. חודש אב, מה עתיד להיות בעזרת השם? עתיד להיות אב לכל החודשים כולם. נכון שבניסן עם ישראל נגאל. נכון שחודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אבל זה נקרא בשם אביב. אביב, אב קטן. לעתיד לבוא בעזרת השם, חודש אב, שמחנו כמות אין איתנו, עתיד להיות בעזרת השם ראש לכל החודשים כולם. בדיוק. אז זה אביב קטן וחודש אב הוא אב גדול. אב ליוד בן. עכשיו תראו, מי שרואה בהקדמה של הבן איש חי לספר דברים, לפרשת דברים, הוא כותב דבר אפלה ופלה. הוא כותב ככה, למרות שיעקב ועשיו חילקו ביניהם את החודשים, ועשיו אמרנו איזה חודשים לקח עשיו? תמוז ואב. גם עשיו שלקח את חודש אב, הוא לא לקח את כל חודש אב. כמה לקח? עד תשעה באב. לכן החורבן היה ביום תשעה באב, ביום האחרון של השליטה של עשיו. ואז בא בן איש חי ועושה לנו חשבון יפה, כן? כדרכו בקודש. הוא אומר ככה, תוקף הימים הרעים בחודש אב, תשעה, נכון? עד תשעה באב. הרי מי שרוצה לשמוע שירים ביוד באב, לפי ההלכה, יכול או לא יכול? יכול. זאת אומרת, בשר ויין אנחנו מחמירים. אבל בעיקרון שירים כבר מותר, לים, לבריכה, טיולים, זה מותר. אז תוקף הימים הרעים בחודש אב, תשעה ימים. כל יום, 24 שעות. אז עושה הבן איש חי חשבון פשוט. 24 שעות כפול 9 ימים, כמה יוצא? 24 שעות כפול 9 ימים של חודש אב, כמה שעות זה יוצא? 216 שעות רעות שיש לנו בחודש אב. 216 אומר הבן איש חי, רש י"ו, הגימטריה של 216, גבורה. 216 שעות של דין, 216 שעות של גבורה. ולכן המזל של חודש אב מהו? מה המזל של חודש אב? אריה. כמה גימטריה אריה? גם 216. בדיוק, אריה זה 216, לכן המזל של חודש אב הוא 216, לכן המזל של חודש אב הוא אריה. עכשיו, מסיים הבן איש חי, אבל לא כל התשע ימים הם ימים קשים. הרי המשיח מתי נולד? ארבע שעות לפני שקיעת החמה של יום תשעה באב, נכון? המשיח נולד ארבע שעות לפני שקיעת החמה. אז אם אנחנו מורידים עכשיו משקיעת החמה, אנחנו מורידים ארבע שעות. מה-216 אנחנו מורידים ארבע. כמה שעות רעות יוצא לנו כל החודש של אב? כמה שעות? 216. 212. נחליף את זה לאותיות רש י' ב'. מה זה רש י' ב'? ריב. על מה עם ישראל מתאבל? על קמצא ובר קמצא, על מה שרבו. אבל לעתיד לבוא, כל הימים האלה עתידים להתהפך לאורה, איך כתוב בפסוק? ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. אורה כמה גימטריה? 216. 212. אז עכשיו אנחנו מתאבלים רש י' ב' שעות כנגד הריב. לעתיד לבוא, כל חודש אב יהפך להיות ימים טובים, הרש י' ב' שעות האלה הריב יהפך להיות אורה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר.
לכן החודש הזה נקרא בשם אב. בעזרת השם הוא עתיד להיות אב לכל החודשים כולם, בגלל תוקף הצרות והרעות והרבות שהיו בו. בא הגאון רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא יש לו ספר שנקרא בשם רסיסי לילה, ספר שנקרא רסיסי לילה. בסוף הספר יש לו קונטרס שנקרא דברי חלומות. מה זה הדברי חלומות האלה? אז הוא כותב, חידושים שהתחדשו לי בחיזיון הלילה. היה מתחדש לו כל מיני חידושים בחיזיון הלילה, היה קם בבוקר, נוטל ידיים, מברך ברכות התורה, מיד רושם את החידושים. היום אנשים ערים באמצע היום לא יכולים לחדש חידושים כאלה. הוא חידש את החידושים האלה מתי? בחיזיון הלילה. ואחרי הפטירה שלו, של רבי צדוק הכהן מלובלין, בתת באלול תפרש סמך, לפני בערך 121 שנה, אז חיברו את שתי הספרים האלה ביחד, קונטס ריבי החלומות ורסיסי לילה, חיברו אותם ביחד. ואז הוא כותב שם, רבי צדוק הכהן מלובלין כותב, מה שהתחדש לו בחיזיון הלילה על חודש ניסן ועל חודש אב. חודש ניסן אמרנו, איזה חודש זה? חודש הגאולה. חודש אב, איזה חודש זה? חודש הגלות. ותדע לך, עכשיו הוא חודש הגלות, אבל בעזרת השם שיתהפך עלינו הגלגל, חודש אב, מה יהפך להיות? יהפך להיות ראש לכל החודשים כולם, אב לכל החודשים. מה באמת קשור חודש ניסן לחודש אב? אז הוא כותב ככה, שלושת השבתות של ימי בין המצרים, איזה הפטרות אנחנו מפטירים בהם? איך נקראים ההפטרות? תלתא דפורענותא, שלוש הפטרות של פורענות. שב דנחמתה אחרי תשעה באב, אבל בשלוש האלה עד תשעה באב, איזה הפטרות אנחנו מפטירים? הפטרות של פורענות. הנה, שבת הקודמת, פנחס, מה הפטרנו? דברי ירמיהו, בן חלקיהו, מן הכהנים אשר בענתות. מצפון תיפתח הרעה, דברים קשים. השבת, למרות שהשבת זה ראש חודש, מה השבת אנחנו מפטירים? שמעו דבר השם בית יעקב. שבת זה שבת ראש חודש, היה צריך לעשות הפטרה של ראש חודש. אז קוראים פסוק ראשון מהשמיים כיסי, וההפטרה שמעו דבר השם. שבת הבאה, שזה ערב תשעה באב, מה ההפטרה שאנחנו קוראים בשבת הבאה? חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על יהודה וירושלים. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעלה. שימו לב, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שלושת השבתות, כן? השבת הראשונה זה דברי ירמיהו, עניין של דיבור. השבת הזו שמעו עניין של מה? של שמיעה. שבת הבאה, ראייה, חזון ישעיהו. כל חמירה דייקה ברשותי דחזיתה ודלחזיתה. שמיעה, ראייה ודיבור. היו הנביאים מוכיחים את עם ישראל על הפגמים שלהם בשלושת הדברים האלה. פגיעה בשמיעה, היה פגימה בשמיעה, בראייה, בדיבור. ולמה דווקא על שלושת הדברים האלה? כי הדיבור, שמיעה והראייה, זה בעצם החיים של האדם. אדם שהוא לא... שתיים, כתוב בנביא, אדם שהוא לא שומע, הוא לא חי. כתוב, שמעו ותחי נפשכם, על ידי השמיעה אתה נהפך להיות חי. דבר שלישי, אדם שלא יכול לדבר, אין לו שום תועלת בעולם הזה. מותר האדם מן הבהמה אין, כי הכל אבל, לבד הנשמה הטהורה. מה זה הנשמה? אומר התרגום, ויהי האדם לנפש חיה. מה זה לנפש חיה? רוח ממלא לה, הדיבור של האדם, זה החיות שלו. שמיעה, ראייה ודיבור. זה שלושת הדברים האלה שהנביאים הוכיחו את עם ישראל. דיבור, שמיעה וראייה. זה בחודש אב, תמוז ואב. בואו נלך עכשיו לחודש ניסן, שחודש ניסן הוא מכוון כנגד חודש אב. שבת חול המועד של פסח, שבת חול המועד של פסח, איזה קריאת התורה יש לנו? מי זוכר? לא ההפטרה. מה קריאת התורה? קריאת התורה שקוראים שבת חול המועד פסח. ראה אתה אומר אליי על את העם הזה. ראה, ראייה. שבת. שבת חול המועד פסח. שבת חול המועד פסח, ראה אתה אומר אליי, ראייה. מה ההפטרה אמרת? העצמות היבשות שמעו דבר השם. הנה, שמיע. יום שביעי של פסח, מה קריאת התורה? אז ישיר, שירה בפה. מה ההפטרה? דברי דוד. שמיעה, ראייה ודיבור יש לך בחודש תמוז ואב. שמיעה, ראייה ודיבור יש לך מתי? גם כן בחודש ניסן.
כי חודש ניסן וחודש אב, שני מכוונים אחד כנגד השני. עד כאן מה שכותב רבי צדוק הכהן מלובלין. אבל אנחנו בסייעתא דשמיא נרחיב את הדברים קצת יותר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אנחנו רואים שחודש אב וחודש ניסן הם מכוונים אחד כנגד השני, נכון? אז ראינו עכשיו דוגמה אחת. נוסיף עוד. במרן בסימן תף כף חת, מרן כותב לנו דבר יפה. מרן כותב, לעולם ביום שיוצא לך ליל הסדר בשבוע, באותו יום בשבוע יוצא לך גם כן מה? תשעה באב. זה הנה כולם זוכרים, השנה יצא לנו ליל הסדר מתי? מוצאי שבת, לא יכולים לשכוח. מה נעשה עם החמץ בצהריים, בבוקר, מצה עשירה, כולם זוכרים, לא? ליל הסדר יצא בליל במוצאי שבת, ליל תשעה באב יוצא מתי? גם במוצאי שבת. ומביא לך מרן סימן. מה הסימן? שנאמר, על מצות ומרורים יאכלו. על מצות בליל הסדר. ומרורים מתי? בליל תשעה באב. חזק וברוך. מה רוצה לכתוב לנו פה מרן? חשבונות? שולחן ערוך זה ספר חשבונות, ביום שיוצא א' של פסח יוצא תשעה באב. הרי ידוע זה גם כן לפי האדבש, נכון? א' של פסח זה תשעה באב, ב' של פסח מה יוצא? שבועות, ג' של פסח קריאת התורה, כן? לא, ג' של פסח ראש השנה, גר, דק, אחרי זה יש לנו ד' של פסח קריאת התורה, ה' של פסח צום של יום הכיפורים, ו' של פסח פורים, ז' של פסח חג העצמאות. תראה, זה יוצא לפי הסדר גם כן. הנה, מכאן אתה רואה רמז לעצמאות מן התורה, כפי ששמעתי חכם אחד שדרש בזמנו. לא משנה. אבל בא מרן ואומר לך, תדע לך, ביום שיוצא לך ליל הסדר, באותו יום בשבוע גם כן מה יוצא לך? יוצא לך ליל תשעה באב. מה מרן רוצה להגיד לנו בזה? מבחינה חשבונית זה אותו דבר? אנחנו יודעים את זה. מרן עושה על זה הלכה, ומרן לא רק אומר לך שמבחינה חשבונית זה יוצא אותו דבר, מרן מביא לך גם כן פסוק, על מצות ומרורים יאכלו. מה רוצה מרן להגיד לנו ששניהם קשורים אחד בשני? זה דבר ראשון. דבר שני, בליל הסדר, הפיוט המפורסם ביותר מה הוא? מה נשתנה? מה נשתנה הלילה הזה? כל ילד קטן שר. ליל תשעה באב אנחנו יושבים ברצפה, ומקוננים גם כן, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מדוע בליל פסח אוכלים מצות ומרורים, והלילה הזה מה? שבענו בוז ומרורים. הנה אתה רואה מה נשתנה בליל הסדר, יש לך מה נשתנה גם כן מתי? גם כן בליל תשעה באב. ליל הסדר אתה יושב בסיבה עם הכרית הכי טובה והכיסא הכי טוב שיש לך בבית, תשעה באב איך אתה יושב? על השרפרף הכי נמוך שיש. הלאה, דבר שלישי, יש לנו קינה שאנחנו מקוננים אותה ביום תשעה באב בבוקר, קינה ארוכה לפני סוף הקינות, בית אחד מסיימים שם בצאתי ממצרים, בית השני איך מסיימים? בצאתי מירושלים. בצאתי ממצרים, בצאתי מירושלים. אתה רואה שוב פעם שיש קשר בין יציאת מצרים חודש ניסן לבצאתי מירושלים חודש אב. מה קשור אחד לשני? דבר רביעי ואחרון, באה הרמה בשולחן ערוך וכותב לנו, בליל הסדר חוץ ממה שאנחנו שמים על הקערה, זרוע, זרוע נטויה, מרור שמררו את חיינו, קרפס וכו' וכו', פתאום אתה שם שם משהו שהוא לא קשור לסדר. מה שמים על הקערה גם כן? ביצה. מה קשור ביצה לליל הסדר? מה קשור ביצה לליל הסדר? תדע לך, ביצה זה מאכל של מי? ביצה זה מאכל של אבלים. תדע לך, יש גלגל חוזר בעולם. שים את הביצה על הקערה ותסתכל עליה באמצע שאתה עושה את הליל הסדר. אני לא מבין. ליל הסדר, אדם יושב בבית כמלך בגדוד, נכון? אדם יושב בליל הסדר כמלך בגדוד. חודש ימים אנחנו שומעים דרשות, לא לכעוס בליל הסדר, לשמוח, לא? גם אם נשפך היין, מה קורה? לא לכעוס, להאיר פנים, ליל הסדר, הלילה הזה קובע את כל השנה, כל טוב ויפה. חודש שלם אנחנו מנקים, צובעים את הבית, עושים את הבית שיהיה הכי יפה, מגיע ליל הסדר, הבן אדם יושב כמלך במסיבו וקורא את האגדה, פתאום הוא מסתכל על הביצה, מה הוא נזכר? הוא נזכר שגלגל חוזר בעולם שהוא צריך להיות אבל, שעוד כמה חודשים הוא צריך לשבת על הרצפה ולבכות על חורבן בית המקדש. מה זה קשור? עכשיו ליל הסדר, שב תשמח על יציאת מצרים,
למה אתה צריך להביא את הביצה עכשיו, לשים אותה בקערה של ליל הסדר, ולזכור שגלגל חוזר בעולם? למה להאחיר את האווירה? למה להאחיר את האווירה? אבל תשמעו יסוד גדול. באים בעלי המוסר ואומרים לנו, חג הפסח ויום תשעה באב הם קשורים אחד בשני. ליל הסדר, אדם יושב מסביב לשולחן, קורא את האגדה, נזכר ביציאת מצרים. מה אנחנו אומרים באגדה? השתה אחה עבדה לשנה הבאה בערעד ישראל, בני חורין. אדם, עם ישראל, מביע את השאיפה שלו, ריבונו של עולם, מספיק גלות, די, לא יכולים. השנה אנחנו עבדים, שנה הבאה אנחנו רוצים כבר שיהיה לנו את בית המקדש, רוצים שיהיה לנו את הגאולה. אבל לזכות לגאולה, שימו לב, לזכות לגאולה, אנחנו לא יכולים לזכות לגאולה, אם אנחנו לא יודעים מה שורש הדבר שבגללו אנחנו בגלות. אתה יושב ומצפה לגאולה בליל הסדר, זה דבר טוב. אבל אם לא תדע מה הסיבה שבגללה אתה בגלות כבר 1950 שנה ויותר, לעולם למשיח לא יכול לבוא. אנחנו צריכים לדעת מה הסיבה שבגללה אנחנו בגלות, מה הסיבה שיש לנו בצאתים מירושלים, ואז אנחנו יכולים לחגוג על בצאתי במצרים. שורש הדבר שאנחנו בגלות נמצאים 1953 שנה, למה? בגלל שנאת חינם. אתה יושב בליל הסדר ועושה דם, צפרדע, עקינים, ולוקח את הקערה של ליל הסדר ומסובב מסביב לראש, ואומר מה נשתנה, והשתה אחה עבדה לשנה הבאה בערד ישראל בני חורין, כל זה טוב ויפה. אבל אם לא נדע מה שורש הדבר שבגללו אנחנו בגלות, בגלל שנאת חינם, אז המשיח אתה רואה שהוא לא בא. אם לא נתקן את שורש הבעיה שבגללה אנחנו בגלות, אז שוב פעם שנה הבאה נגיד, השנה השתה אחה עבדה לשנה הבאה בערד ישראל בני חורין. אומר לך מרן, תדע לך, ביום שיוצא לך ליל הסדר, באותו יום בשבוע, מה יוצא לך גם כן? תשעה באב. אם אתה בליל הסדר לא מתקן את שורש הבעיה שבגללה אנחנו בגלות, אז בעוד 3.5 חודשים, בדיוק ביום הזה, לא ביום אחר, בדיוק ביום הזה, במקום לשבת על קרים וקסתות, איפה תשב? אתה תשב על הרצפה. תדע לך, זה הבעת עליה, זה יוצא באותו היום. יש לנו ביצה ששמים את זה על השולחן של ליל הסדר, תדע לך, בליל הסדר אתה יושב ושמח ומודה לקדוש ברוך הוא על גאולת מצרים, אבל אנחנו לא רוצים רק להודות לקדוש ברוך הוא על גאולת מצרים, אנחנו רוצים לזכות לגאולת משיח גם כן. אם אנחנו לא נתקן את השנאת חינם בין אדם לחברו, אז הביצה מראה לנו שבעוד כמה חודשים נשב על הרצפה. זה הסיבה שאתה שם ביצה. באים להזכיר לנו, תתקנו את שורש הבעיה שבגללה אנחנו בגלות. לכן אתה רואה שיש לנו מה נשתנה בליל הסדר. אם שרנו לבד מה נשתנה בליל הסדר ולא תיקנו את העניין של שנאת חינם, אז בעוד 3.5 חודשים יושבים על הרצפה ומה אומרים? עוד הפעם מה נשתנה? בצאתי במצרים, בצאתי מירושלים. פה ישבת על קרים וקסתות, פה תשב על הארץ. על מצות ומרורים יאכלו. אנחנו צריכים להתפטר מהמרור. כדי להתפטר מהמרור, כדי להתפטר מהגלות, חייבים לתקן את שורש הדבר. ואם עד עכשיו כל כך הרבה שנים לא בא המשיח, אז איך כתוב? כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. אז אין לנו על מי להעלים. זה לא גזרת עירין, זה לא ביד הקדוש ברוך הוא שהוא לא מביא את משיח צדקנו. אנחנו אשמים. אם עד עכשיו 1953 שנה לחורבן, אז אתה רואה שעדיין העין שלנו צרה אחד בשני. על קמצא ובר קמצא נחרב ירושלים. טוב, תן לו שישלם לך את הסעודה. לא, לא, הוא לא ישלם את הסעודה, הוא לא יבוא פה לסעודה שלי ויוכל. טוב, אז קרה טעות, אז הוא יבוא, ביקש מחילה, יישב. לא, הוא לא ביקש סליחה, אמר אני רוצה לשלם. לפעמים האדם צריך להיות מעביר על מידותיו. הבעיה שאנשים, העין שלהם צרה אחד בשני. הפה פתוח, מדבר לשון הרע בלי הפסקה. אחד לא שמח בשמחה של השני, אחד לא מצטער בצרה של השני. חבר הפסיד, ברוך השם, הוא שמח, הנה, אני ניצחתי אותו. כואב לנו שהשני מרוויח. איך מסיפר הגאון רבי יונתן אייבשיץ? אמר, היה יום אחד, בא אליו איזה קצב. אמר לו, אדוני הרב, יש לי איזה בעיה. שחטתי שור, ואני לא יודע אם השור הזה טרף או כשר. אדוני הרב, השור הזה עלה לי הרבה כסף. כמה עלה לך השור? 500 גלדן, נגיד היום 5,000 שקל. אמר לו, אני לא יודע, אני עכשיו יושב, לומד. אמר לו, אדוני הרב, אנשים הזמינו, אני לא אכין נבלות וטרפות. הרב יבוא כמה דקות, אני אשלם מה שצריך, אני אקח את הרב, יביא אותו. רק הרב יגיד לי אם זה כשר או טרף. טוב, הפציר בו, הרב הגיע. בדק את השור הזה,
אומר לו, צר לי להגיד לך, טרף. טרף? בסדר, לא קרה שום דבר. זה הניסיון, לא? הוא מתחיל לתת לרב מוסר עכשיו. זה הניסיון, כל בסדר. נזרוק אותו. הרב משתתף בצער שלו, שואל אותו, הרב, תגיד לי, כמה עולה השור הזה? אמר לו, 500 גלדן, 5,000 שקל. אז מה תעשה? אדוני הרב, אני קורא לגוי, מוכר לו את זה ב-100 גלדן. 400 גלדן, כפרת עוונות, מה נעשה? אני אכיל עם ישראל נבלות וטרפות? אני אכיל דברים, את האנשים דברים לא קשרים? טוב, שריך, תמכור את זה לגוי. מחר את זה לגוי, הפסיד 4,000 שקל. יום למחרת, טבע אותו השכן שלו לדין תורה אצל רבי יונתן היבשיץ. השכן של הקצב, טבע אותו. מה? הוא גר קומה ראשונה. הוא גר קומה ראשונה. לא רוצה לשלם מעלית, אני יודע מה היה. לא משלם ועד בית. שואל הרב, תגיד לי, מה הסכום של התביעה? מה אתה רוצה? אומר לו הרב, 20 גלדן. נגיד 200 שקל. לא שילם שנה ועד בית. לא. הרב שמע את הטענות, שמע מה זה אומר, מה זה אומר. הרב אמר, כבוד הקצב, אתה חייב לתת לו. אתה חייב לתת לו את הכסף. מה? אני אתן לו 20 גלדן? אומר לו, כן, לפי ההלכה, אתה גר קומה ראשונה, לפי החוק, כל הדיירים משלמים אותו דבר. זה רק שמע את הרב שפסק לו, דין כזה, פתאום התחיל לפתוח את הפה שלו. אחד משני הדברים, או שהרב קיבל שוחד מזה שטבע אותי, או שהרב לא למד הלכה בחיים שלו. אחד משתי, התחיל לצאת בחוץ, מבזה, מחרף, מגדף את רבי יונתן היבשיץ. זה רב זה, יודע לפסוק הלכות, לא למד חושן משפט בחיים שלו. הגיעה השמועה לאוזניים של מי? של רבי יונתן היבשיץ. אומר, אני מתפלא מאוד. אתמול היה לי, הוא לקח אותי שאני אראה את השור שלו, אם השור הזה טרף או לא טרף. אמרתי לו, 4,000 שקל, הוא מתחיל לתת לי מוסר, כפרת עוונות, עדיף שילך על השור ולא ילך על בני אדם, לא? היום חייבתי אותו 20 גלדן, 200 שקל השני, תראה, פתח את הפה שלו, תראה איזה ביזיון, איך הוא מדבר. לא 4,000 שקל כואב לו שהוא הפסיד. כואב לו דבר אחר, מה כואב לו? שאחר לא הרוויח 200 שקל. זה מה שכואב לו, בשביל זה הוא מבזה את המדינה. כואב לנו שהשני מרוויח, כואב לנו שהשני שמח. אם באמת היינו שמחים בשמחה של השני, אם באמת היינו כל דבר מפרגנים אחד לשני, אם באמת פחות שנאת חינם, בטוח המשיח היה בא. אם המשיח עד עכשיו לא הגיע, אז יש לנו תמרור אזהרה. בגללנו לא בא המשיח. אחד פותח את הפה על השני, מדבר עליו לשון הרע, שואלים אותו על שידוך, שואלים אותו על איזה דבר, כי באפם הרגו איש, או אומר איזה דבר לחבר שלו, פוגע בו. אדם שנפגע, זה לא עובר במהרה. אם היה עוד כמוך, היה בא משיח כבר. מצוין. אתה מדבר לשון הרע על השני, לפעמים גם אם נראה לך שהוא מחל לך, בתוך הלב שלו, אבל עדיין יש לו את הכאב, מה שאתה פגעת בו. איך אומר המדרש על הפסוק? מה ייתן לך ומה יוסיף לך? לשון רמייה. חיצי גיבור שנונים, עם גחלי רתמים. אומר המדרש, המשיל דוד המלך עליו השלום את הלשון לשתי דברים. מה המשיל אותה? המשיל אותה דבר ראשון לחץ, דבר שני המשיל אותה לגחלי רתמים. המשיל אותה לחץ, למה? אומר המדרש, הוציא אדם את החרב מהנדן, הוא בא לדקור את חברו, אם אותו האדם יעמוד ויגיד לו, תשמע, סליחה, אל תהרוג אותי, יש לי משפחה, יש לי ילדים, יתחיל לבוא לבכות לו, אם יתעוררו רחמיו של המחזיק בחרב על אותו האדם שמתחנן, מה יעשה? יחזיר את החרב לנדן, בסדר. החרב יכולה להרוג, אבל יש אפשרות לעצור, לא לדקור בה. אבל חץ שנורא, ברגע שנורא החץ, אם יבוא אדם ויגיד לך, מה? אוי, אני מתחרט, באמת אני רוצה להחזיר את זה. אין להחזיר. חיצי גיבור שנונים, זה דבר ראשון, המשיל את הדיבור לחץ. אמרת מילה, אחרי זה התחרטת. לא יעזור שאתה מתחרט, החץ כבר נכנס בבן אדם. דבר שני, אומר המדרש, המשיל את זה לגחלי רתמים. מה זה גחלי רתמים? יש עץ שנקרא בשם רותם. כל הגחלים, אומר המדרש, נדלקים, כל העצים נדלקים, נהפכים לגחלים, אחרי זה מה? עובר זמן עם קווים.
הרותם זה עץ שהגחל שלו הוא משהו מיוחד. גם אם נראה לך שהוא נכבה, אם אתה דורך עליו או אתה נוגע בו מניה, אתה יכול להיחוות מיד. כשאתה אומר מילה לחבר, גם אם נראה לך שהוא מחל לך, גם אם נראה לך שהוא עושה את עצמו כאילו הוא לא נפגע, גם אם נראה לך שכלפי חוץ הכל בסדר, אבל אם תיכנס לתוך הגחל, תיכנס לתוך הלב שלו, מה תראה? אתה תראה שבאמת הוא בצער גדול, אתה תראה שהוא בוכה, אתה תראה שהוא מצטער, אתה תראה שהוא נפגע, ולפעמים זה גובל גם כן בחילול השם. אומר החפץ חיים, עבירות שאדם עושה בעולם הזה, בין אדם למקום, את העונש איפה הוא מקבל? בדרך כלל הוא מקבל אותו בשמיים. עבירות שאדם עושה בין אדם לחברו, הוא מקבל את העונש בעולם הזה, לא צריך לחכות לעולם הבא, בעולם הזה הוא מקבל את העונש. ביזית, השפלת, מה שאדם עשה, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו. והרי פסוק מפורש בתורה אומר החפץ חיים לדבר הזה. מה הפסוק? כאשר ייתן מום בעמיתו, כן ינתן בו. איזה מום שאתה עושה בחבר שלך, זה בא עליך. היה יהודי אחד, ביום שישי נסע עם כל המשפחה שלו, מחוץ לעיר. אתם יודעים, התחנות של יום שישי עמוסות, כן? עמוסות מאוד. מירושלים וחוצה, ומשפחות ברוכות ילדים שבדרך כלל אין להם רכב, אז באים לתחנות. וגם האוטובוסים לא באים בדרך כלל, הרבה עתליה, לא? כמה שיש יותר עומס באים פחות. וכשמגיע האוטובוס, אתה רואה 50 מקומות, 100 נוסעים. עולים, אמא, ונשיהם וטפיהם. מה יעשו? כולם רוצים לעלות, כולם רוצים להגיע שבת לאיפה שהם צריכים. ושבת, אותו היום שישי הגיע באיחור, לא מצליח לראות בריא, לא מצליח שום דבר. ואז הוא מתחיל להרים את הכל, מבקש מאנשים לזוז, וזה זורק לו מילה למה איחרת, וזה למה ככה, וזה... היה אחד, התחיל לצרוק על הנהג, כל בגללך, אתה איחרת, אגד לא מספקים אוטובוסים, אם הייתם שולחים... הוא אמר לו, תשמע אדוני, אל תבלבל את המוח עכשיו, זוז, אני צריך לנסוע, תן לי לעשות את העבודה שלי. והוא התחיל להגיד לו עוד מילה ועוד מילה. הנהג אומר לו, אתה לא מבין? אני אומר לך, תזוז, אני רוצה לסגור את הדלת. כנראה צריך לתקן לך את השכל, אומר לו הנהג. זה רק שמע ככה, היה נהג יהודי, צדיק, ממוצא אתיופי. אמר לו, לי צריך לתקן את השכל, לך צריך לתקן את הצבע. אמר לו, טוב, בסדר, יאללה, פשיך לנסוע. נכנס בפנים, נגמר הסיפור. הוא אמר לי לתקן לי את השכל, מה, אני צריך להעמיד אותו במקום, לא? עבר שנה, שנתיים מהסיפור הזה, יום אחד אותו האדם אשתו קורא לו, מה שלחו את הילד מהתלמוד תורה שיבוא לבית, מה קרה? תבוא תראה. טוב, הוא במתח גדול, רץ מהכולל שלו, רץ לבית, מסתכל רואה את הילד, כל הגוף שלו בערות שחורות, כן? בערות שחורות. אומר מה זה? זה אי אפשר לצאת ככה לרשות הרבים, מי יודע מה זה? ישר חדר מיון, מחדר מיון ישר מפה לשם צילומים, לא יודעים מה זה. יושב, בוכה, בודק, פתאום עולה לו בראש מה שהוא אמר לפני שנתיים לאותו נהג. לי צריך לתקן את השכל, לך צריך לתקן את הצבע. הוא אומר לי, ראיתי שהוא נפגע, אבל לא התייחסתי לזה. הנה, אתה רואה, הקדוש ברוך הוא שילם לי פה. לא רוצים רופאים, לא רוצים שום דבר. אני רוצה לפגוש מי זה הנהג הזה. הלך לאגד, בדק, מצא את הנהג. עד שהגיע אליו, לקח לו איזה חודש ימים. אז הוא אומר לו, אתה זוכר? יום שישי פעם נסענו איתך וצעקו עליך. אומר, מה זה פעם? כל יום שישי צועקים עליי, אני כבר לא זוכר מדי. אומר, כן, צועקים, אבל פעם אחד התעמת איתך, אומר, אני כבר לא מתייחס לזה. כל יום צועקים, אתה חושב שאני שם לב? אם אני אשמע מה אנשים אומרים לי, אני צריך טיפול אצל פסיכולוג. צועקים, אני ממשיך הלאה. אומר, כן, אני מבין אותך, אתה כבר נעשה את המחוסן, אבל אתה זוכר פעם איזה מישהו אמר לך, צריך לתקן לך את הצבע? אומר לו, את זה אני לא אשכח. את זה אני לא אשכח בחיים שלי. כל כך כעסתי, ראיתי בן אדם, חזות של אדם שומר מצוות, ככה הוא אומר לי דבר כזה. נפגעתי מאוד. אבל מה אתה רוצה שאני אעשה? אבל אתה יודע מי זה האדם הזה? זה שעומד מולך. באתי לבקש ממך מחילה, סליחה וכפרה. אבל לא, אני לא מוחה לך, ואני לא סולח לך, ותדעס, תעוף מפה, אני לא רוצה לראות אותך. אתה זרקת כמה מילים, אתה יודע מה זה עשה לי בלב? אנחנו באנו מחוץ לארץ, פה לארץ ישראל. אנשים נראים צדיקים, נראים ירא שמיים. אתה אומר לי דבר כזה? ומה קרה שנזכרת אחרי שנתיים לבוא לבקש סליחה? אז הוא אומר לו, תשמע, אני לא אשקר לך.
אני זכרתי את הסיפור הזה, אבל אמרתי, אתה יודע, אנשים שוכחים. אבל פתאום אתה רואה שהקדוש ברוך הוא שילם לו פה בעולם הזה, אומר לו הילד שלו, כל הצבע שלו ישתנה, זה מה שאמרתי לך, הנה הקדוש ברוך הוא שילם לו בילד. אני רוצה שתמחה לי. מה שתרצה אני אשלם לך, מה שתרצה אני אביא לך. אמר לו, לא רוצה לא כסף, לא זהב, לא שום דבר, אני רוצה דבר אחד. אתה תלך ותפרסם את הסיפור הזה. שאנשים ידעו לא לפגוע בשום בן אדם, אדם כזה או אדם אחר. חביב אדם שנברא בצלם. כל אדם לא למצוא את הדברים השליליים שבו, למצוא רק את הדברים החיוביים שבו. אמר לו, תשמע, אני מקבל על עצמי, אני אלך ממקום למקום, מספר את הסיפור הזה. לחץ לו יד, חודש ימים עבר, הילד עברי לחלוטין. אתה מחפש עכשיו, לא הערוד ממית, אלא החטא ממית. ידעת מה שורש הנקודה, ידעת מה שורש הבעיה, הנה תיקנת אותה. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא הוציא ממך את הנגע. אומר החפץ חיים, אם היו באים אלינו, אחד מהנביאים של עם ישראל, ובא לעשות מגבית, מה? יש אישור לבנות את בית המקדש, רק חסר כסף. כמה חסר? 100 מיליון דולר. היו עושים מגבית, אני שואל אתכם, כמה זמן היה לוקח המגבית? ואם היה מיליארד דולר, דוגמה, מיליארד דולר לבנות את בית המקדש, מי לא היה נותן? כל אחד היה מוציא מה שיש לו נותן. לבית המקדש, אתה יודע מה זה? אומר החפץ חיים, אם היו מבקשים מאיתנו כסף, כל אחד היה בא ונותן ממה שיש לו וממה שאין לו. למה? אני רוצה להיות שותף בבניין בית המקדש. אבל אומר החפץ חיים, לא מבקשים מאיתנו, תפתחו את הארנקים, תוציאו כסף. לא מבקשים מאיתנו, תתנו, תלוו, תשלמו, תשברו את החסכונות שלכם. לא מבקשים את זה. מבקשים דבר אחד, שמור על הפה. אל תבזה, אל תדבר לשון הרע, אל תדבר רכילות. כל פעם שאתה שומר את הפה, אתה בונה עוד נדבך בבית המקדש. ועוד נדבך, ועוד נדבך. דיברת על לשון הרע, היית צר עין, אתה מוריד את הנדבך הזה. עוד הפעם מתחילים לבנות. כי אתה השם באש הצעת, ובאש אתה עתיד לבנותה. יש לך אש עכשיו, שאתה רוצה מה? לבוא ולהגיד לו איזה מילה. יש לך איזה מילה, ואתה בוער כאש לבוא ולפגוע בו. אבל אתה עומד ושותק. אתה בעצם בונה עוד נדבך ועוד נדבך בבניין בית המקדש. אז נזכה בעזרת השם שחודש אב, בעזרת השם יתהפך עלינו לחודש של שמחה, וקוים בנו שמחנו כמותן איתנו, נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.